טוב לכולם. אנחנו נתחיל את השיחה שלנו. בזמן ההרצאה, בזמן המצגת תהיו במיוט. בסוף המצגת כמובן שתהיה הזדמנות לשאול שאלות, נפתח את המיקרופונים אם תרצו. היום ההרצאה היא יותר פרקטית, פחות מדברים על תולדות אומנות, פחות מדברים על פילוסופיה של אומנות. אנחנו מדברים על ציור נוף, איך לצייר בנוף, איך לגשת לנוף, ולקראת הסוף של השיחה שלנו אני אגיד כמה מילים על המשמעות של כל האופרציה. ואני רוצה להתחיל את המצגת בצילום הזה. הצילום הזה מדגיש את העובדה שלאופרציה יש משמעות, לאופרציה של ציור בנוף. עכשיו אפשר להגיד ציור נוף, אבל ביטוי יותר מדויק זה ציור חוץ, פלן אייר. ציור בחוץ, כן, שזה יכול להיות גם בסצנה אורבנית, גם במקום יותר, גם בטבע, אבל הדבר המרכזי זה שאנחנו יוצאים מהסטודיו, יוצאים מהנוחות של הסטודיו, מוותרים על ארבעת הקירות, ומוצאים את עצמנו מחוץ למבנה, מחוץ לבית. וחושפים את עצמנו להרפתקה של הטבע, הרפתקה של האור ושל החוסר צפיות בחוץ. עכשיו, עד כמה שאני יודע, הצילום הזה צולם ב-1941, וזה צולם בלנינגרד ב-1941, אולי 1942. שתבינו את הסיטואציה. זה חורף, קור כלבים, מינוס 30 מעלות, הקור הגיע עד למינוס 40 מעלות. אם תסתכלו טוב טוב אתם תראו שהבניין הזה הרוס, כי זו מלחמת העולם השנייה. העיר במצור, אנשים מתים מקור ומרעב, ובסיטואציה הזו יש איזשהו יצור הזוי שיוצא לשטח עם קנבסים, יוצא מהבית, גם בבית קר, בחוץ עוד יותר קר, כן? הוא יוצא עם הקנבסים והוא מצייר את העיר בחורף, באמצע המלחמה, במצור כשלאנשים אין מה לאכול. הצילום הזה בשבילי מהווה את המשמעות הפנומנלית של ציור נוף, ציור בחוץ. למרות הכל, יש אדם אחד משוגע בלנינגרד, שהדבר הכי חשוב בשבילו זה לצייר, והוא בוחר לצייר מחוץ לארבעת הקירות, לא משנה מה. אני מכיר את הצילום הזה יותר מ-20 שנה, וממש ממש לא מזמן נודע לי מי הצייר. אחד בשם משפחה פקולין, נולד ב-1901, מת ב-1951, ואלה הדברים שהוא צייר. כן? דרך אגב, הנוף שאתם רואים פה זה הנוף בצילום. אתם רואים את הבניין הטיפוסי הזה עם הכיפה המוארכת המוזרה, זה מה שהוא צייר באמצע המלחמה בלנינגרד, סנט פטרסבורג של היום. נופים אורבניים פנומנליים, ממש ממש רגיש, מאוד מאוד ציורי. אוקיי. כן, פה אפשר לראות שהבניין הרוס. אוקיי. אז זה המבוא הקצר שלי לכל השיחה. עכשיו, אנחנו, למזלנו, אנחנו לא במצור, למרות שהסיטואציה במדינה שלנו לא אידיאלית, רחוקה מלהיות אידיאלית. אנחנו לא בקור כלבים, מזג אוויר מדהים.
ואז נגיד בהשוואה לנסיבות האלה אנחנו בסוג של גן עדן. אבל למרות התנאים הסימפטיים שיש לנו, הכל יחסי כמובן, כן, ציור בחוץ זו אופרציה לא תמיד נוחה ולא תמיד פשוטה, בדרך כלל לא הכי. אז החלק הראשון של השיחה שלנו עוסק באיך להתגבר על הלוגיסטיקה של ציור נוף. אז בואו מהדימויים המקסימים האלה נעבור בזריזות על הרשימת ציוד ואני אפצח כמה נקודות יותר מורכבות ברשימה. הרשימה מלפני שנתיים, אל תתייחסו לזה, לא נורא, זה לא קריטי, זה די אותו דבר, לא משנה מה. השנה אני ממליץ לסדנת נוף, אני ממליץ להביא שתי קנבסים לכל יום, עדיף שלושה. פה כתוב שהגודל המומלץ הוא 30x20, זה קצת משתנה בהתאם לדגש המקצועי של הסדנה. השנה אני ממליץ קנבסים קצת יותר גדולים, 30x40 פלוס מינוס. אפשר לצייר, טוב, אוקיי, תכף אנחנו נעבור למצעים השונים, אבל קודם כל הרשימה בזריזות. קנבסים או ניירות שמוכנים לציור בצבע, מכחולים כמובן, צריכים איזשהו מבחר של מכחולים, לא 2, לא 3, לא חייבים להגזים, אז אפשר להסתדר בקלות גם אם מספר המכחולים לא מגיע ל-20. 6, 7, 8 מכחולים יכולים להספיק לנו. אם תרצו להתחיל ציור חדש במכחולים נקיים אז אולי קצת יותר. צבעים, הכל מאוד פשוט, לבן צבע הכי חשוב, צהוב, כתום מבחינתי אופציונלי, אפשר עם, אפשר בלי, אדום, אליזרין קרימזון, אפשר אדום קדמיום בהיר, בנוסף לאליזרין קרימזון, כחול אולטרמרין, מאוד משמעותי, אפשר להחליף אותו בכחול קובלט, ירוקים למיניהם, אופציונלי אבל מאוד מרחיב את הפלטה, מאוד עוזר בנוף, צבעי אדמה חומים, ברנט סיאנה, רו אמבר, גם כן אפשר להסתדר בלי אבל מאוד עוזר באופרציה, וכמה צבעים אופציונליים ממש, זה כחול פטלו, או כחול מאוד מאוד אינטנסיבי, או כחול פרוסי, פרשיאן בלו, עובד פלוס מינוס כמו כחול פטלו, שניהם אופציונליים, וסגולים, גם כן אפשר עם, אפשר בלי. בגדול הגישה שלי היא כמה שפחות צבעים בשביל להגיע לטווח הכי רחב של ערבובים ומצבים צבעוניים. אז אם אני נגיד ממש מרכז את הרשימה הזו לכמות הכי מצומצמת של צבעים עם טווח הכי רחב, אז זה לבן, קדמיום צהוב בהיר, כתום, קדמיום כתום, או במקום הקדמיום כתום אפשר קדמיום אדום בהיר, אליזרין קרימזון, מומלץ, חשוב, אולטרמרין או קובלט, אחד מהירוקים ואחד מהחומים, אפשר שניהם, ברנט סיאנה או אמבר. חשוב לא להתבלבל בין רו אמבר לברנט אמבר, אלה צבעים שונים ממש, עדיף רו אמבר חד משמעית. אוקיי, מה עוד? פלטה כמובן, מיכלים לטרפנטין, טרפנטין עצמו, סכין פלטה מאוד חשוב, viewfinder, תכף אני אסביר מה זה ואיך מה זה משרת, מה עוד? סמרטוטים או מגבות נייר לניקוי מכחולים. תמיד אני ממליץ להצטייד גם
עפרונות או פחמים וספר סקיצות. השנה אני ממליץ יותר על העפרונות בשביל הסקיצות, אבל זה די גמיש. אוקיי, עכשיו איפה יש גמישות ושאלות מתוך כל הסעיפים של הרשימה? דבר ראשון זה כאן ציור. כן. זה אחד הקני ציור המתוחכמים יותר שיצא לי לראות. הוא נקרא סטרדה, חברה קטנה, אפשר להזמין באינטרנט, לא אחד הזולים, ממש לא אחד הזולים, אבל הוא מאוד קל ויחסית יציב. מין חצובה כזו עם מתקני אלומיניום שמאפשרים גם להניח את המכחולים, גם את הפלטה וגם לחבר את הציור. עד כמה שאני רואה, עד כמה שאני יודע, כאן ציור הזה לא מאפשר ציורים גדולים מדי. משהו סטנדרטי שאפשר להשיג בארץ, כאן ציור מתקפל או French easel, כאן לציור נוף, שלוש רגליים והקופסה הזו עם המגירה. קונסטרוקציה מאוד די מתוחכמת, עם כמה יתרונות. היא מאפשרת גמישות משמעותית בגודל של הקנבס, אז נגיד הג'ירפה הזו מאפשרת להגיע עד לקנבסים של 75 סנטימטר בקלות. יש פה מגירה שמאפשרת לאחסן את הצבעים ואת המכחולים, בנוסף אפשר להניח עליה את הפלטה. יש גרסה יותר קלה, אותה קונסטרוקציה אבל בערך 2/3 מהמשקל. הקונסטרוקציה הזו פחות יציבה בסופו של דבר, אבל אפשר להשתמש בכאן ציור כזה. ההבדלים בין האיכויות די משמעותיים בין חברה לחברה. החברות היותר טובות שמוכרים בארץ זו חברת מבף וחברת ג'וליאן. ההבדל, לאחרונה אני לא ראיתי כזה הבדל משמעותי במחירים, אז אם תשאלו אותי, אם כבר משקיעים בכאן ציור מתקפל, אז עדיף חברת מבף או ג'וליאן לעומת חברות קצת יותר זולות שמייצרות קני ציור הרבה פחות יציבים וגם מתפרקים יותר מהר. דרך אגב, בתוך הכאן הכאן ציור נמכר עם הפלטה, אז אם אתם הולכים על כאן ציור כזה, אתם לא צריכים לשבור את הראש איזו פלטה להביא. ועוד שתי יתרונות, כשאתם יוצאים מהשטח לתוך הכאן ציור הזה אפשר להניח את הפלטה, הקופסה הזו תופסת את הפלטה והיא לא תלכלך לכם את האוטו, והקונסטרוקציה הזו גם יכולה לתפוס את הציור שעשיתם, אז הוא נשאר מחובר לקופסה, למזוודה הקטנה הזו. עוד אופציות, חצובה בלי המגירה או בלי המזוודה, והמזוודה בלי החצובה. שתי האופציות האלה הרבה פחות נוחות, כי אם אתם מגיעים עם החצובה הזו, כן היא מאפשרת לתקוע את הרגליים בתוך הקרקע, לחבר את הציור לצ'ופצ'יקים האלה, אבל כל הקונסטרוקציה פחות יציבה מזו, אז עם קצת רוח החצובה הזו יכולה לעוף ביחד עם הציור, או עם הרבה רוח, תלוי בסיטואציה, ואין פה מקום לצבעים ולפלטה, אז במצב כזה את הפלטה תצטרכו להחזיק ביד, את הצבעים אפשר להניח על האדמה, או על כיסא שתביאו בנוסף עם כאן ציור. זה כאן ציור שמיועד בשביל שיניחו אותו על שולחן, אז אם בשטח יש שולחנות מצוין, אם אין קצת פחות נוח, אפשר להניח אותו על האדמה ולשבת מולו, אבל לשבת על הקרקע לא כזה נוח, במיוחד אם מציירים הרבה זמן, אז
אם יש לכם כאן ציור כזה, מה שאני יכול להציע זה שתי כיסאות קטנים שתביאו ביחד איתו, ואז אפשר לשבת על כיסא אחד, להניח את כאן מזוודה הזה על כיסא אחד. במקרה הכי הכי גרוע, שנגיד אין כלום, אפשר פשוט להביא שתי כיסאות מתקפלים, לשבת על כיסא אחד ולהניח את הקנבס על כיסא אחר שנמצא מולכם. קצת יותר התעסקות, קצת כי אתם צריכים לסחוב שתי כיסאות מהאוטו, אבל זה די פותר את הסיטואציה כל עוד שיש איזה גב לכיסא שמאפשר להניח את הקנבס עליו. עכשיו, כל התקנים האלה, כל המתקנים האלה, אלה המצאות יחסית חדשות. אז נגיד מה שנקרא כאן ציור צרפתי, קחו בחשבון שלציירים הגדולים הצרפתיים מתקופה אימפרסיוניסטית לא היו קונסטרוקציות כאלה מדהימות. אז הנה צילום של סזן שמצייר בחוץ ומשתמש בכאן ציור ממש ממש פרימיטיבי. ולמרות שלא היה לו כאן ציור צרפתי כמו שצריך, הוא הצליח לא רע ביצירה שלו, בלשון המעטה. עוד צילום של צייר מדהים אחר, צייר אמריקאי בשם ארשיל גורקי, הוא בעיקר רשם בחוץ, ופה אתם יכולים לראות שהוא מסתדר בלי כל האביזרים האלה, שרפרף, דיקט, על הדיקט הוא מדביק נייר ומניח את הדיקט על הברכיים. זה נהדר בשביל רישום עם לעבודה בצבע קצת פחות, הרבה פחות נוח, אבל אפשר להסתדר עם שרפרף נמוך, אתם יכולים להניח את הפלטה על הקרקע ולהחזיק את הציור שלכם כמו שאתם רואים בצילום. אם תשאלו אותי, עדיף בהרבה לצייר בחוץ בעמידה ולהיעזר באחד המתקנים האלה. עניין של השקעה, נגיד פעם אחרונה שבדקתי שלקראת הסדנה אני ראיתי שזה עולה בסביבות ה-650 שקל, שווה את ההשקעה, ממש ממש מקל על האופרציה הטכנית. כמובן שבסדנה עצמה מי שמצטרף אני אראה איך לפתוח ולסגור את הקאן הזה, איך להשתמש בו בצורה אופטימלית. בזום אנחנו יכולים, אנחנו נעבור על הדברים שהזום מאפשר, ומי שמצטרף לסדנה ברוך הבא, מי שלא מצטרף לסדנה אז אני מקווה שהשיחה שלנו תהיה מועילה כך או כך. דרך אגב, לפני שאני ממשיך, הסדנה מלאה, ההרשמה סגורה, אבל יהיו עוד סדנאות נוף שנה הבאה, ובחודשים הקרובים יהיו סדנאות אחרות, אז ממש ממש מוזמנים להצטרף, יהיו סדנאות מרתקות בסטודיו במהלך הקיץ, ואולי נעשה עוד משהו קצר, סדנת ציור קצרה בסוף חודש מאי. בצ'אט, בזום שלנו אני אשלח קישור לקורסים שמתקיימים כרגע בסטודיו, אז מי שמעוניין יכול להירשם לאחד מהקורסים שאני מלמד, למרות שאנחנו לקראת הסוף של שנת לימודים, עדיין אפשר להצטרף וליהנות משלושת או ארבעת החודשים האחרונים, ויהיו סדנאות מרתקות במהלך הקיץ. אבל בואו נתקדם עם העניינים שלנו. אז אמרנו כמה מילים לגבי קני ציור, עכשיו מצעים, על מה לצייר. מה שחשוב בנוף זה ריזות, ומה שחשוב בנוף זה גמישות, אז מאוד משמעותי שתהיה לכם אפשרות להחליף את הקנבס, לעבוד על 2 ציורים, 3 ציורים, אולי אפילו 4 ציורים ביום
אחד. אז אני פחות ממליץ על הקנבסים הכי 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 משובחים שאפשר לרכוש. זה צריך להיות משהו איכותי, אבל מצד שני משהו שלא חבל לכם לזרוק. בנוסף, המצע צריך להיות נוח, כלומר אם אתם גוזרים קנבס, חתיכה של קנבס לא מתוח ומביאים את הסמרטוט לנוף, אז אין לנו מה לעשות עם זה, כן? שתי פתרונות, אפילו יותר משתי. אחד, קנבס מתוח על מסגרת עץ, אז הקונסטרוקציה המלבנית היציבה אתם יכולים להניח על כאן ציור כזה או אחר. אם אתם ניצרים על קנבס לא מתוח, אז אפשר להצמיד אותו עם מסקינג טייפ חזק לדיקט. הדיקט צריך להיות יציב, לא קרטון קליל ודק, אז נגיד דיקט סנדוויץ' או פורמייקה, משהו יציב שאפשר להחזיק ביד כמו שאתם רואים בצילום הזה, או להניח על כאן ציור, לתפוס אותו עם בתוך הג'ירפה שאתם רואים כאן, אז כך או ככה הדיק צריך להיות מספיק יציב. אם זה דיק סנדוויץ' אז משהו מינימום, עדיף 6 מילימטר למרות שאפשר גם 4. אוקיי, אפשר לצייר על נייר שהכינו לציור בצבעי שמן, אבל יש כל מיני ניואנסים בהכנות של הנייר. בדרך כלל ניירות מוכנים לציור לצבע שמן שמוכרים בחנויות הם לא באיכות ראויה. מדי פעם סטודנטים שלי מביאים ניירות באמת באמת איכותיים שמאפשרים ציור בצבע שמן כמו שצריך, אבל לרוב כל מיני בלוקים שכתוב עליהם canvas paper או paper for oil painting, לא מי יודע מה. מי שיודע להכין נייר באופן עצמאי מצוין, מי שלא כנראה שאני אעביר סדנת חומרים בזמן הקרוב, אם זה מעניין אתכם מוזמנים להצטרף. אוקיי, אז על המצעים דיברנו, אם יהיו שאלות אני אשמח להתייחס בסוף המצגת. Viewfinder, במיוחד אם אתם יותר מתחילים, מאוד מאוד עוזר בציור בנוף. זו קונסטרוקציה פרימיטיבית ביותר שמאפשרת לכם לבחור מה לצייר. זה מין חלון כזה שמאפשר לכם להפוך את הטבע או להפוך את הסצנה האורבנית למלבן, כן? והמלבן הופך לציור. כלומר, הנוף מקיף אותנו מכל הכיוונים, ואחד האתגרים הגדולים זה שאנחנו הולכים באיבוד מרוב השפע. אפשר להסתכל למעלה, למטה, ימינה, שמאלה, אין לזה סוף, זה 360 מעלות. ו-Viewfinder עוזר לנו להתמקד, הוא עוזר לנו לבחור, הנה, זה הפריים שלי, זה הכיוון שלי, בתוך הכיוון שאני בוחר, זה הפריים שלי, והפריים הזה הופך לצייר. Viewfinder זה משהו שאפשר לקנות, זה אחד הפשוטים שיש למכירה, אני לא יודע איפה מוכרים כאלה בארץ, אבל זה לא כזה משנה, אפשר להכין Viewfinder משלכם, שתי חתיכות של קרטון בצורה של רייש, תוסיפו לזה קליפס, תקפידו שהחתיכות קרטון לא דקות מדי, נגיד מה שרואים בצילום זה דק מדי, עדיף שהקרטונים יהיו יציבים, מחברים את שתי החתיכות האלה כמו שרואים בצילום, תופסים אותם עם קליפס וזה Viewfinder מוכן. 10-15 סנטימטר, נגיד 10 סנטימטר אורך של הרוחב של החלון זה מספיק. אז האורך
הברוטו של כל חתיכה כזו של כל צלע של המלבן זה בערך 15 סנטימטר, קצת יותר, לא כזה קריטי. אוקיי, קנבסים אמרנו, viewfinder אמרנו, מה עוד? אופציונלי, מטריה. המטריות האלה מאוד נחמדות, מי שיוצא לשטח עם מתקן כזה נראה מאוד מקצועי, מאוד יפה. יש בעיה אחת איתן, הן לא כל כך יציבות ברוח. אז אם אין רוח מצוין, אם יש, המטריה הזו יכולה לעשות יותר צרות מלפתור בעיות. עכשיו, איזו בעיות המטריה הזו פותרת? בעיית הצל על הפלט. היא בדרך כלל המטריה לא מספיק גדולה בשביל שהצייר יהיה בצל, אבל במינימום של המינימום היא מאפשרת שהציור והפלט יהיו בצל, וזה מאוד חשוב. זה מוביל אותנו לנושא הבא של איך להתמקד. המצב האופטימלי זה כשהצייר, הפלטה והציור כולם בצל, כן? זה הכי טוב. והמצב האופטימלי ממש, אפילו הייתי אומר אידיאלי, זה כשלאורך כל התהליך של ציור, הצייר, הפלטה והציור נשארים בצל מההתחלה עד הסוף. כמובן שזה לא כל כך מציאותי. ברוב המקרים, אלא אם כן אתם נמצאים בבית ומציירים את הנוף מהחלון, כן, ברוב המקרים בשטח זה לא מה שקורה. אז תקפידו שאתם מתחילים את הציור ומתמקמים באמת בצל. אם לא חם מדי, אז אפשר להחריב את עצמנו, כן, ולהיות באור, ואת הקנבס עם הפלטה להכניס לצל. אבל בשביל גבורה כזו, המזג האוויר צריך להיות נאה ממש, ממש לא חם מדי, על מנת שתהיו בטוחים שאתם יכולים לעמוד בשמש כמה שעות. יותר בטיחותי להתמקם בצל וגם לזוז ביחד עם הצל. אז אוקיי, הזווית שלכם טיפה תשתנה, אבל ככה תקפידו שלא תהיו מותשים על ידי השמש. אם אוקיי, הדבר הבא מבחינת סדר העדיפויות, הציור כדאי שהוא יהיה בצל, מאוד חשוב. למה? כי האור ישיר של שמש על הקנבס ממש מעוות את הצבעים. הציור שאתם מציירים ורואים אותו באור ישיר של שמש, ברגע שמכניסים אותו לבית, אתם תהיו בהלם שאלה בכלל לא הצבעים שחשבתם שאתם מניחים על הקנבס. ואחת המשימות המשמעותיות בציור חוץ זה לגלות צבעים חדשים. ומאוד קשה לגלות צבעים חדשים אם אתם לא יודעים איזה צבעים אתם מניחים על הקנבס שלכם. אז עדיף שהקנבס יהיה בצל. אם אין יותר מדי צל, אחד הפתרונות זה לסובב את הקן ציור עם הקנבס אל השמש. כלומר שאתם תראו את הקנבס נגד האור, וכך הוא יהיה בצל. זה יכול, עכשיו עדיף כמובן שהפלטה תהיה בצל גם, אבל אם יש אור על הפלטה אז אוקיי, אתם לא תראו את הצבע שאתם מערבבים על הפלטה כמו שצריך, אבל לפחות אפשר לעשות טסטים ולבדוק מה ערבבתם על הקנבס עצמו שכן נמצא בצל. אז אלה כמה שיקולים. בסופו של דבר צריכים אימפרוביזציה, אבל דבר ראשון כדאי לדעת למה שואפים. להיות בצל, למקם את הקנבס בצל ואת הפלטה עד כמה שאפשר לשמור גם כן בצל, ובמידה ויש צורך לזוז עם
תזוזה של הצל שתישארו בתוך הצל כאשר האור משתנה והציור ממשיך. סך הכל אני לא ממליץ יותר משעתיים השקעה בסקיצה אחת בחוץ. אוקיי. איך להתמקם אמרנו, מה עוד? כובע. כובע לא רק בשביל ההגנה מהשמש, אלא גם בשביל להסתיר אור ישיר, שנגיד שאם כובעים כאלה כמו כובע בייסבול או כובע כמו שלבשו בקיבוצים עם שוליים רחבים, אז משהו שמכניס את העיניים שלכם לצל, וזה מאפשר לראות את הנוף ולהיות פחות מסונברים. מים, קרם הגנה, ברור, כן, זה א' ב'. מה עוד? האם אני מפספס משהו? אוקיי. כמה מילים על הציורים עצמם. נגיד יצאתם לשטח, עשיתם 2 סקיצות, 3 סקיצות, נגיד שציירתם בצבע שמן, מה לעשות עם כל היופי הזה? אם אתם משתמשים בקנבסים מתוחים על מסגרת עץ, אז אפשר להכין איזושהי קופסת קרטון ולהכניס את הקנבסים לתוך הקופסה, ואת הקופסה להכניס לבגז של האוטו או על המושב האחורי. ככה אתם יכולים לקחת ציור רטוב ולא ללכלך את הרכב. אם אתם מציירים על דיקט, אז יש אותו דבר, תכלס, אפשר להכניס אותו לקופסה כלשהי, או אפשר לחבר את הדיקט או את הקנבס למתקן הזה, לתפוס אותו בתוך הג'ירפה, כן? והכאן ציור יחזיק לכם את המצע, כן? ואת זה אפשר להכניס לבגז', וככה אתם תדעו שהציור לא יקפץ בתוך הבגז' בזמן הנסיעה חזרה הביתה. דרך אגב, מי שמשתמש בדיקטים, קנבס אפשר להדביק משתי הצדדים, כן? אז מאוד נוח, אז יש לכם דיקט אחד, 2 סקיצות. כמובן יש לכם, אם אתם משתמשים בדיקט במצב הדו צדדי שלו, אז להחזיק אותו ככה לא הכי נוח, עדיף שיהיה לכם כאן ציור. שוב אני חוזר על עצמי, זה המתקן האופטימלי בין הדברים שאפשר לקנות בארץ. אוקיי. נדמה לי שעברתי על הכל. עכשיו מהאופרציה הטכנית נעבור לאופרציה מחשבתית. איך להתייחס לכל התהליך, איך להתייחס לציור נוף. אני הייתי ממליץ להתייחס לציור נוף כפי שאתם מתייחסים לטיול או לטרק. לא להתייחס לציור נוף כמו אל נסיעת עבודה. כלומר, אתם יוצאים לשטח לא בשביל להגיע לאנשהו, אלא בשביל ליהנות מהמסע. Okay? לא בשביל היעד, אלא בשביל המסע עצמו. Okay? עכשיו נעבור מהמטאפורה לציור. אני לא ממליץ לעשות ציורי נוף בשביל לסיים ציורי נוף, לא בשביל התוצאה הסופית, אלא בשביל ההרפתקה של הסקיצות. Okay? זה הטרק שלנו, זה המסע. לעשות סקיצות, לראות את הנוף,
לגלות דברים חדשים, ולא בהכרח בשביל לסיים ציורים שתרצו לתת למישהו במתנה, למכור או לתלות בסלון. אל תשאפו לסיים ציור, לחזור הביתה עם איזשהו מוצר. השאיפה היא לצייר כמובן, ותוך כדי הציור לגלות דברים חדשים. כן. תחשבו על זה. הרבה יותר קל לסיים יצירה אם אתם נשענים על ידע שרכשתם בעבר. אם אתם עסוקים בלגלות דברים חדשים, מה שקורה על הכאן וזה בלתי צפוי, אז אתם אף פעם לא יודעים, תסיימו, לא תסיימו, וזו הרפתקה. עכשיו, מה אפשר לגלות? קודם כל, מה מאפשר לגלות דברים חדשים בנוף? הגיוון של הנוף הוא אינסופי. כלומר, בסטודיו אנחנו לומדים להכיר את הסביבה הזו, אנחנו לומדים להכיר את הטבע דומם, אנחנו לומדים להכיר את האור על המודל. האור בחוץ תמיד מפתיע, הוא אף פעם לא אותו דבר. משהו יהיה ביום רביעי, זה לא משהו יהיה ביום חמישי של הסדנה. האור בשעה 10 זה לא האור ברבע ל-11. אז הטבע הוא, ויש הרבה יותר אינפורמציה ממה שיש אצלנו בבית ובסטודיו. אז יש אין סוף אינפורמציה ואין סוף שינוי. כלומר, הכל מאוד מורכב ומאוד דינמי. אז במצבים כאלה, כמובן שאין ברירה, אנחנו נגלה דברים שלא ראינו. אנחנו נלמד לראות מצבים ויזואליים שלא הכרנו. גם אם ציירתם בנוף שנים, כל יציאה החוצה זו הרפתקה חדשה. הנוף, הטבע, האור של הטבע, האור בחוץ הוא אף פעם לא אותו דבר. אוקיי, אז חזרה לציור. זה המצב הנתון, זה מה שיש בחוץ. מה זה תורם לנו? בינתיים אני דיברתי על לכל הדברים היפים שתיארתי אפשר להתייחס כבעיות, ואלה אכן בעיות במידה מסוימת. כן? אבל מה ההזדמנויות שהאתגרים האלה מאפשרים? לגלות צבע שאף פעם לא הגעתם אליו בסטודיו. לגלות קומפוזיציות שלא חשבתם עליה, כי הנוף מפתיע. כן? זה לא המצב המבוקר יותר והצפוי יותר של טבע דומם, או של מודל. וככל שצוברים יותר ניסיון בנוף, הטבע מלמד אותנו לגלות יותר ויותר הפשטה. Okay? ואולי זה המפתח. החשיפה לדינמיות של הנוף, של הטבע, זה משהו שמלמד אותנו הפשטה. אז באותה מידה זה מלמד אותנו חיבור מחודש למציאות, גם וגם, בו זמנית, הפשטה ומציאות. רדוקציה של האינפורמציה האינסופית ורגישות לגוונים הייחודיים של האינפורמציה המופשטת. וזה מה שאני מראה לכם בדימוי. סקיצות קטנות, סקיצות מאוד מהירות, סקיצות לא גמורות, שהן הכי מופשטות והכי ספציפיות מבחינת התגובה שלהן לצבע ולמצבים של הנוף. אלה עבודות בשמן, ציורים מאוד קטנים ומהירים, צבע מים של טורנר, הכי מופשט והכי ספציפי. סקיצה בצבע שמן של קונסטבל,
ועוד סקיצה שמן בצבעי שמן של אותו צייר קונסטבל. אני אדבר על היצירות האלה ממש ממש בקצרה. אם אתם רוצים שיחה יותר מורחבת על ההיסטוריה של ציור בנוף, על הפריצות הגאוניות שהיו בתחום במאות, במהלך של כמה מאות שנים של ההתפתחות של הז'אנר, אז יש לי הרצאה ביוטיוב, אני אשלח לכם קישור בסוף השיחה, ואני אצרף את הקישור להקלטה, שתהיה הקלטה וכשהיא תהיה ביוטיוב. ובכל זאת, אני לא יכול להתאפק, כמה מילים על היצירות האלה. שימו לב, הצייר ג'ון קונסטבל, צייר אנגלי בסוף מאה ה-18 תחילת מאה ה-19, מסתכל למעלה, מצייר עננים, מסתכל למטה, מצייר אלים, משהו הכי פשוט, הכי צנוע, מסתכל קדימה, מצייר גזע של עץ. לא משנה לאן הוא מסתכל, מה הכיוון, הוא תמיד מגלה פלא. לא משנה לאיזה כיוון אנחנו מסתכלים בנוף, אנחנו יכולים לגלות משהו מפתיע, משהו עשיר, משהו יפה ברמות מדהימות. כלומר, בין השמיים עד לדשא על האדמה, בין לבין, תמיד יש מה לגלות, תמיד יש מה לצייר. למעלה, למטה, ימין, שמאל. תמיד יש ממה להיות מופתע, ותמיד יש ממה ללמוד. באותה מידה, זה לא כזה משנה אם זה משהו מאוד מאוד ממוקד וצנוע מבחינת ההיקף, או שזה נוף מרשים, רחב, אמביציוזי מבחינת ההיקף והזווית ראייה. כן. ככה או ככה, הטבע מציע לנו פלא אינסופי. אני ציירתי הרבה באיטליה כשהייתי בשלבים יותר מוקדמים של ההתפתחות שלי, אבל אני גיליתי שלא חייבים לחפש מקומות אקזוטיים. קונסטבל למשל, כל חייו צייר בסביבה שבה הוא גדל. אז כמובן שזה נהדר לנסוע, ליזום כל מיני מסעים, לנסוע למקומות שהם יותר רחוקים מהבית, כן, אבל גם קרוב לבית תמיד יש דברים חדשים שאפשר לגלות. אז לאן שלא נסתכל, אנחנו יכולים לגלות ממה להתרשם וממה ללמוד. אנחנו יכולים להתמקד בנוף יותר מצומצם או בנוף הכי רחב, כך או ככה. זו התמודדות מצד אחד מאתגרת, מצד שני עם אותו פוטנציאל מדהים. בסדנה עצמה אני אסביר איך ניתן להתייחס למצבים של שדה ראייה יותר רחב או מצבים של שדה ראייה יותר מצומצם ואיך לבחור. כן? כשאני אומר שאפשר לגלות עניין ופלא בכל סיטואציה, זה לא אומר שאין צורך בבחירה מאוד מאוד חכמה. כן, צריכים לדעת איך לבחור מה לצייר. כן? אז זה לא משהו שאני יכול להסביר בזום, אבל הכלים, הציוד שעוזר לבחור מה לצייר, זה Viewfinder וספר סקיצות. אז אתם יכולים להיעזר בציוד הזה, ומי שמשתתף בסדנה, אני אעבור על הצד המעשי והתפיסתי, איך
לעשות סקיצות, איך להשתמש ב-Viewfinder, ולפעמים גם איך להסתדר בלי הציוד הזה, איך להסתכל על הטבע ולדעת מהי הבחירה האופטימלית לציור. נגיד אם אני אגיד את זה בשתי מילים למי שלא מצטרף לסדנה, תחפשו מצבים מעניינים של כהה ובהיר, אינטראקציה מעניינת של כהה ובהיר במוטיב, בשדה ראייה שאתם בוחרים לעצמכם. אוקיי, עכשיו לקראת הסוף של המונולוג שלי אני רוצה להתייחס לעוד שאלה אחת, וזו שאלה מאוד פשוטה, פרימיטיבית, דיבילית, ומאוד מאוד חשובה. בשביל מה? בשביל מה כל הציוד הזה? בשביל מה כל ההסתבכות הזו? בשביל מה כל המאבק עם האלמנטים של הטבע ואולי עם אנשים שמפריעים לנו לצייר? אני אנסה להרחיב. מצד אחד ציור זה מקצוע הכי יצירתי, מצד שני ציור יכול בקלות להפוך לתהליך רפטטיבי, צפוי, ותהליך שחוזר על עצמו שמביא לתוצאות שחוזרות על עצמן. וזו הכללה של ציור, לדעתי לפחות, כן? זה עדיין כיף ונחמד לשחק עם הצבע ומכחולים, אבל אנחנו בוגדים ביצירתיות שלנו ובפוטנציאל של המקצוע אם אנחנו הופכים את מה שיכול להיות הכי יצירתי למשהו חזרתי רפטטיבי. עכשיו, וזו סכנה של כולנו, ולסכנה הזו יש שם, הרגלים. הרגלים זו הכללה של הפוטנציאל היצירתי של ציור. נוף זו התרופה. נוף זו הישועה, כן? זה מה ששובר את ההרגלים ומוציא אותנו לאור של היצירתיות. כל האתגרים והבעיות של ציור בחוץ עוזרים לנו, לפעמים אפילו מחייבים אותנו לשבור את ההרגלים ולגלות משהו חדש. כלומר, הציור בטבע, ציור בחוץ, מחזיר לתהליך הציור את הפוטנציאל היצירתי, את הדחף היצירתי המקורי, לעשות משהו חדש. זה יכול לצאת יותר יפה או פחות יפה, אבל באופן כמעט בלתי נמנע, או נגיד הסיכוי להיות יצירתיים ממש, עולה באופן דרמטי כשאנחנו יוצאים מהסטודיו. ואת ההרפתקה של ציור בנוף, של היצירתיות שהנוף מזמין ואפילו מחייב, זו אותה יצירתיות שאנחנו יכולים לקחת איתנו מהנוף חזרה לסטודיו. אוקיי? כלומר, אנחנו יוצאים לנוף לשבור את ההרגלים ולחזור הביתה, לחזור לסטודיו, אולי מותשים מהשמש, אולי מותשים מהציורים הלא מוצלחים שעשינו, אבל עם אנרגיות חדשות, עם תפיסות חדשות, עם חזון יותר טרי. גם מבחינה אישית וגם מבחינה היסטורית, ציור נוף זה ז'אנר, זה תהליך שחידש ציירים אינדיבידואליים והכניס
רוחות חדשות, זרמים חדשים במובן ההיסטורי יותר, בראייה יותר היסטורית של התפתחות של ציור. מה מאפשר את זה? כמו שאמרתי, כל האתגרים וכל הבעיות של ציור חוץ. אינפורמציה אינסופית, שינויים בלתי צפויים וכולי וכולי וכולי. אז שיהיה לכם בהצלחה בציור, תהנו בציור נוף, תהנו בציור בסטודיו, ואני מחכה לראות את מי שמצטרף לסדנה, מחכה בקוצר רוח, ומי שלא הספיק להירשם לסדנת נוף, אז אני אשמח לראות אתכם בסדנאות הבאות. זה מספר טלפון של הבית ספר, קישור, QR קוד, קישור לקורסים שאני מעביר כעת בסטודיו, ולגבי הסדנאות העתידיות תעקבו אחרי הפרסומים שלנו בפייסבוק ובניוזלטר שאנחנו שולחים במיילים.